Shemonim v'teisha. Shalom, ani Bet. Avram, ha-shalom lecha? Shalom. Ha-shalom lach? Shalom li. V'Naomi v'itenu, ha-shalom lach? Gam lach shalom. Kama yeme hayeha? Naomi, bat shenayim chodashim. V'Tzidkiyahu, ha-shalom lo? Shalom. Ha'ish lo sam libo el ishto. Ha'ish lo sam libo el ishto. Ha'isha dibra el achotah, v'hi lo sama libah eleha. Ha'isha dibra el achotah. V'hi lo sama libah eleha. Achal, ochel. Shama, shomea. Ba, ba. Met, met. Nas, nas. Sam, sam. Ma ani osa? Ani sama libi ladavar. Ani sama libi ladavar. Ma Avram ose? Ma Avram ose? Hu sam libo ladavar. Hu sam libo ladavar. Ha'ish shomea. Ha'ish shomea. Ha'ish lo shomea? Lo. Ein ha'ish shomea. Ein ha'ish shomea. Ein ha'ish shomea. Ein ha'isha shoma'at. Ein ha'isha shoma'at. Ha'isha medaberet. V'ein ha'ish shomea. Ha'isha medaberet v'ein ha'ish shomea. Ein v'hu einenu. Einenu shomea. Ein v'hi einena. Einena shoma'at. Einenna shoma'at. Ein va'ani. Einenni. Einenni shoma'a. Ein va'ata. Einecha shoma'a. Einecha shoma'a. Ein v'hem. Einam, einam shumaim. Ein v'atem. Einechem, einechem shumaim. Einechem shumaim. Ein v'hu. Einenu, einenu. Ein va'anachnu. Einenu.
איננו שומע, איננו שומעים. הוא שומע, הוא שומע. היא שומעת, היא שומעת. איננה שומעת, איננה שומעת. אינני שומעת, אינני שומעת. הוא שומע, הוא שומע. איננו שומע, איננו שומע. הם שומעים, הם שומעים. אינם שומעים, אינם שומעים. האישה קוראת לנער ואיננו שומע. האישה קוראת לנער ואיננו שומע. הבת מדברת לאמה ואיננה שומעת. הבת מדברת לאמה ואיננה שומעת. האישה קוראת לאיש, ואיננו שם ליבו אליה. האישה קוראת לאיש, ואיננו שם ליבו אליה. אינני שמה ליבי לדבר. אינני שמה ליבי לדבר. איננו שם ליבו לדבר. איננו שם ליבו לדבר. היא הולכת. איננה הולכת. הם הולכים. אינם הולכים, אינם הולכים. מה הם עושים? הם עומדים. היא מדברת, היא מדברת. איננה מדברת, איננה מדברת. אני שומעת. אני שומעת. אינני שומעת. אינני שומעת. היא רואה. איננה רואה. הוא יורד. הוא יורד. איננו יורד. כי עולה הוא. היא באה, היא באה. איננה באה, איננה באה. איננו רואה, איננו רואה. אינם רואים, אינם רואים. איננה רואה, איננה רואה. היא יושבת. איננה יושבת. מה היא עושה? היא עומדת. אינני רואה. אינני רואה. איננו רואים. איננו רואים. איננה רואה. איננה רואה. וידבר ירמיהו הנביא אל העם.
את דבר יהוה. וידברו כל האנשים היודעים כי עושות נשיהם הרע בעיני יהוה, לאמור, הדבר אשר דיברת אלינו בשם יהוה, איננו שומעים אליך. הדבר אשר דיברת אלינו בשם יהוה, איננו שומעים אליך. הוא איש יודע כי עושה אשתו הרע בעיני יהוה. הוא איש יודע כי עושה אשתו הרע בעיני יהוה. הוא איש יודע כי אוכל בנו ענבים. הוא איש יודע כי אוכל בנו ענבים. הם אנשים יודעים כי עושות נשיהם הרע בעיני יהוה. הם אנשים יודעים כי עושות נשיהם הרע בעיני יהוה. הם אנשים יודעים כי אוכלים בניהם ענבים. הם אנשים יודעים כי אוכלים בניהם ענבים. מי האנשים היודעים כי עושות נשיהם הרע בעיני יהוה? הם האנשים היודעים כי עושות נשיהם הרע בעיני יהוה. וידברו כל האנשים היודעים כי עושות נשיהם הרע בעיני יהוה, לאמור, הדבר אשר דיברת אלינו בשם יהוה, איננו שומעים אליך. מי דיבר כזאת לירמיהו? כל האנשים היודעים. מה הם יודעים? הם יודעים כי עושות נשיהם הרע בעיני יהוה. מי עושות הרע? נשי האנשים עושות הרע. הנשים עושות הרע. העם לא שמע בקול הנביא, כי אין בלבבם יראת יהוה. העם לא שמע בקול הנביא, כי אין בלבבם יראת יהוה. ויהיו בני ישראל בעבר הירדן. וידבר להם משה לאמור, כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן. ואתם עוברים אל הארץ הטובה הזאת. כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן. ואתם עוברים אל הארץ הטובה הזאת. בני ישראל עוברים את הירדן אל ארץ זבת חלב ודבש, אל ארץ טובה. ומשה איננו עובר את הירדן, כי מת הוא בעבר הירדן. עוד. עוד והוא עודנו. עודנו מדבר. עוד והיא עודנה.
עודנה מדברת. עוד ואני עודני עודני מדברת. עוד והם עודם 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 מדברים. עוד ואתה עודך עודך מדבר. עוד ואת עודך עודך מדברת. אברהם אוכל לחם. עודנו אוכל ובית באה. בת שבע מדברת עם דוד המלך. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא. ואתה, אדוני המלך, עיני כל ישראל. עודנה בוכה. וידבר אברהם אל צדקיהו לאמור. צדקיהו, השלום לך? ויאמר צדקיהו. עודם מדברים ובית באה עליהם. ותעמוד לפניהם ותאמר, השלום לכם? ויאמרו, שלום לנו. עודנה מדברת עמם, ואברהם שמע קול, ויאמר, קול מי זה? עודנו שומע את הקול, ובית ידעה למי הקול ההוא, ותאמר, ידעתי, הקול, קול נעמי. ויקומו, וירוצו אל המקום אשר נעמי שוכבת שם. והנה הילדה בוכה. ויאמרו לה, נעמי, מה לך? השלום לך? ולא שמעה נעמי בקולם, והיא עודנה בוכה. ולא ידעו מה לה. ויבוא צדקיהו, ויעמוד על ראשה. וישק לה, ולא בכתה עוד נעמי. הקץ. שלום.